הוא יצא בבוקר, לא שמעתי ממנו מאז. הוא גם לא הגיע לבית ספר. ב-16 אמרת, לא? זה לא רגיל בשבילו להיעלם ככה. מה שאני מנסה להגיד לך, גברת שרבי, סיכוי שקרה לבן שלך משהו נמוך ביותר. אשמח מה מקבוע שהוא נכתב בפיגוע. אתה יודע מי זה דוד של אופר? יוסי שרבי, סגן ראש העיר. השר הרים עכשיו צוות של השב"כ, הם מתכוונים ללכת במסלול של המחבל בתקווה להגיע לאופר. מה יום, חבל? מה אנחנו יודעים? עזוב, חבר'ה, אל תדאג את עצמך, זה עלינו. שלא תתרוצץ לנו בין הרגליים יותר מדי. אין פה חטיפות, אין פה רוצחים סדרתיים, אין פה מסתורים. אני מציע לכם להפסיק לחפש אותי, כי לא תמצאו. משהו לא מסתדר לי.